מזעזעת ואני עייפה ואני מואסת בהתייחסות לערבים כמי שמבינים דרק כוח. די, צאו מזה, אנחנו מדברים על 22 מדינות ערב, מיליוני בני אדם, כולם חטיבה אחת. ואיפה הדמוקרטיה? באיפה הדמוקרטיה? לא, הדמוקרטיה הזאת באמת חזות הכל. אבל אם משהו שטראמפ הבין מצוין בשנתיים האחרונות, זה שהערבים אין להם רק ארנק שאפשר לשלוף ממנו את הכסף כשנוח לך. אני רוצה להזכיר לכולם שהסיסי סירב להגיע לביקור אצל נשיא ארצות הברית. בסוף הוועידה הזאת התקיימה באדמת מצרים, ומה שהיום טראמפ מבין, כמו מדינת ישראל, זה שהעולם הערבי צועד לעבר אופק אחר, אופק שמבוסס על... אבל מה הם ירצו לשמוע ממנו? ומה הם יכולים להשיג ממנו? מעבר לעניינים כלכליים, כסף וכוח. קודם כל, מה שהם ישיגו ממנו, והוא כבר הושג, זה שזאת לא איזה מדינה, סעודיה היא לא עוד מדינה. סעודיה הוא בסוף המפתח ליציבות האזורית. אני חושבת שהוא מבין את זה מצוין, והיום בישראל מבינים את זה מצוין. וכדי שתהיה יציבות אזורית, וכדי שסעודיה תסכים לנהל יחסים עם ישראל, צריך לדרוש מישראל דברים שהיא לא מוכנה, או לא הייתה מוכנה לתת עד עכשיו. כלומר, את חושבת שהעניין הזה שיש בתוכנית, של כיוון של מדינה פלסטינית, דבר שנשמע בישראל, ובמיוחד נתניהו כדי... תראה, תחיה אירוניה. אותו אדם שהוביל את הסכמי אברהם, שהכותרת הראשית שלהם הייתה, בואו נזרוק את הסכסוך הישראלי-פלסטיני ונצעד לעבר השקיעה, אותו אדם בדיוק מבין את הטעות הפטלית שהוא עשה. ועוד מסקנה שעלתה מהשנתיים האחרונות, הסכמי השלום שרדו טלטלות עזות. אם יש משהו שהוכיחו לנו השנתיים האחרונות, זה שאי אפשר להימלט מהסכמי שלום. הם הבסיס, הם בעצם הערובה ליציבות. ראינו את זה גם עם ייחוד האמירויות, על אף לחץ אדיר שהיא ספגה מבפנים, גם מצרים, שזה לא השלום האופטימלי, אבל בסוף אף מדינה לא זזה במילימטר מהסכם השלום. לשם פנינו, גם טראמפ מבין את זה וגם העולם. האלוף במילואים נמרוד שפר. תראה, במסגרת המהלך הזה שקורה, טראמפ גם שילם במזומן. זאת אומרת, הבטחה F-35 לטורקיה, לקטר הוא נתן ברית הגנה, לפחות חלקית. עד כמה הדברים האלה מסכנים את ביטחון ישראל, לדעתך, בטווח הארוך? לפני זה, אני כל כך שמח לשבת ליד מיכל, כי באמת, כל כך צלול ובהיר וטוב לשמוע, זה כיף. לפני ה-F-35 אני רוצה להגיד מה אני מבין מהמהלכים שקרו פה בימים האחרונים, ומה שכדאי לנו ללמוד ממנו. מה שטראמפ עשה, אומנם מהלך כוחני, אבל מהלך דיפלומטי כוחני. כשהוא גייס את מצרים, את טורקיה ואת קטר למהלך הזה שלו, הוא לא יהיה מלם בהפעלת נשק, אולי באיזה חדר סגור שאנחנו לא יודעים, אבל הוא פעל לטובת האינטרסים שלהם וגייס אותם דרך זה שהוא אמר להם, גם ברית הגנה וגם F-35 וגם כסף, הכל בסדר. אבל אני חושב שכשאנחנו מדברים על כוח, כדאי רגע להסתכל מה עושה דיפלומטיה. אנחנו שנתיים מפעילים כוח אינסופי ברצועת עזה באמת. מדינת ישראל לא הפעילה אף פעם כל כך הרבה כוח במשך כל כך הרבה זמן. והנה בא המהלך הדיפלומטי, שנראה לנו... אבל הוא מבוסס גם על הכוח שהפעלנו. אז זה נקרא מהלך דיפלומטי כוחני. דרך אגב, אם מדינת ישראל תשכיל מתישהו לנצל את כוחה למהלכים דיפלומטיים, זה יהיה דבר נפלא. לא כדאי לפסול את זה. עכשיו, F-35 בטורקיה, אני שואל אותך, כי טורקיה יכולה להיות, ראינו את המדינה שיכולה להיות בת בריתנו באזור, ותחת ארדואן ראינו איך היא מתהפכת. אמרת את הדבר הנכון. אני חושב שהשאיפה הישראלית צריכה להיות להפוך את טורקיה לבת ברית. זה יכול להיות מאוד קשה, אבל להפוך אותה ליריבה זה דבר באמת לא הגיוני. כמה מסכן שיש להם F-35 אמריקני? אם הם יריבים, זה מסכן. אם הם בעלי ברית, זה פחות מסכן. ולכן השאיפה שלנו, לכן השאיפה שלנו היא באמת להפוך את מי שאנחנו יכולים לבעלי ברית. לא להגיד, זה שחקן רע, זאת... באמירות שלו, אבל של ארדואן, עזוב את האנטישמיות, השאיפות על סולטנות ועל שליטה באזור, וחלומות על הר הבית ושליטה באל-אקצה. זאת אומרת, יש פה איזה... אתה צודק, אני חושב חשיבה של הגמוניה הרבה יותר אידיאולוגית, שאני לא בטוח שאנחנו יכולים לבוא איתה בשלום לאורך זמן. אני חושב שארדואן הוא מנהיג מסוכן לישראל, ועם זאת, ארדואן לא יישאר פה לנצח, ולא יהיה... כשאנחנו מדברים על מדינות, אנחנו לפעמים שוכחים שמנהיגים זה לא חזות הכל, ולמה שמיכל אמר, אני רוצה להוסיף עוד משהו. הסכם השלום עם מצרים שרד את ההפיכה האסלאמית עם מוחמד מורסי, שהיה שנה בשלטון, וההסכם הזה שרד. לכן אני אומר, מדינות הן הרבה פעמים יותר חזקות מהמנהיגים שלהם, ומנהיגים מתחלפים.